בוקר טוב, זמן טוב, חורף טוב, הכל טוב. אנחנו התחלנו ללמוד בין הזמנים קצת מההתחלה, אבל ברשותכם אני רוצה קצת לחזור על מה שכותב כאן הרמ"א. הרב צבי יהודה זכר צדיק לברכה היה נוהג לומר, יקבל על עצמו כל עול מלכות שמיים תחילה, אמר רבי יהושע בן קורחה, זאת משנה, מקבל על עצמו עול מלכות שמיים תחילה, ואחר כך מקבל עול מצוות. יש סדר בדברים. קודם כל, עול מלכות שמיים. אמונה. אמונה בכלל במציאות השם, בכל מה שנוגע לזה. ואחרי זה עול מצוות. זהו הסדר גם כאן, כשלומדים, אלה שמתחילים ללמוד, מתחילים קודם כל אמונה. איך זה בניין אמונה? הרב ערן אומר, בניין אמונה. גם המשנה ברורה, רבי יהודה, קודם כל הרמה, אבל החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, הוא גם מתחיל את לימוד ההלכה דווקא מענייני לימוד אמונה. כתוב, ברמה, שיוויתי השם מנגדי תמיד, וכלל גדול בתורה ובמעלות הצדיקים אשר הולכים לפני האלוקים. וכמו שראינו בפרשת נוח, מי הולך לפני האלוקים? אברהם אבינו הולך לפני האלוקים. דהיינו, הוא קדימה. יש בן דנוח הולך לידו, צמוד. יש כזה שהוא עושה צעד קדימה, אברהם אבינו, לך לך. אז הביאור הלכה, זה גם החפץ חיים הביא את זה, אומר, הרוצה לקיים שיוויתי השם נגדי תמיד כראוי, יזדרז לקיים מה שנכתם בשם ספר החינוך, ומפני גודל חביבותם של הדברים, העתיקום כמה גדולים בספריהם, וזה לשון החינוך בהקדמתו, בסימנים נוספים, שש מצוות חיובן תמידי. יש שש מצוות שאדם כל רגע ורגע, כל שנייה ושנייה, יכול לקיים אותה. לא ייפסקו מעל האדם אפילו רגע אחד כל ימיו. וכל זמן וכל רגע שיחשוב בהם במצוות האלה, יהיה מצוות עשה, ואין קץ למתן שכר המצוות. וכאן הוא מפרט את המצוות. אם אני זוכר טוב, כתב שם זה כנגד ששת ערי מקלט. אדם לפעמים יש קשיים בחיים. יש כאן מישהו שיש לו איזה קושי או משהו באמונה, יסו, לא יכול להיות. אתה כזה... מה, היה לך גם קושי? אז הוא אומר, מה זה הקושי? יש לך קושי בחיים או בזה? אז מה עושים? רצים לערי המקלט. מה הם ערי המקלט? שש המצוות האלה, שעכשיו הוא מסיים אותם, שרק במחשבה אתה יכול לקיים אותם. אז זה מצוות יסודיות מאוד, חשובות מאוד. גם הרמב״ם, שהוא מאוד מאוד מסודר, מאוד סיסטמטי בספרו, משנה תורה, הוא מתחיל מהמצוות האלה, מהשש מצוות האלה. אז מי שמעוניין, ברשותכם, אני אקרא את המצוות, לא את כולם, אבל לפחות מצווה אחת, הראשונה, ונראה אחר כך בהמשך. מהי המצווה הראשונה, שיהודי צריך לקיים לפי הסדר הזה? המצווה הראשונה, מהי המצווה הראשונה? נו, אף אחד, מה זה, מה השתיק? מה? פרובו, זה נכון, זה כתוב בתורה. אבל כאן מדובר על מצוות של האמונה. מה המצווה הראשונה? מה המצווה הראשונה שיהודי צריך לעשות? להאמין במה? במה להאמין? Very good. קודם כל להאמין בקדוש ברוך הוא. אני מצטט כאן את הספר החינוך. אחר כך נראה את הרמב״ם בעניין הזה. להאמין שיש אלוק האחד בעולם שימציא כל הנמצאות, כל המציאות, הכלל כללית והפרטית וכל זה, הכל ממי?
ממי הכל? ממנו התברך. הכל ממנו, זה היסוד לכל אמונתנו. ולא סתם ממנו, הכל לטובה, מה אתם אומרים? אוי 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 אוי, חבר'ה, לחזור לבניין אמונה. מה? לא חזרו מבין הזמן. לא חזרו מבין הזמן. ומחפצו ורצונו וכל משהו עכשיו, כל המציאות העכשווית, כולל הפרטית של כל אחד מאיתנו, ודאי ודאי, הכללית, הכלל הכללית, כל המציאות כולה מקורה בבורא, זה היסוד לכל האמונה, מרצונו של הבורא. ושהיה ושיהיה לדעד. ואותו מי שברא את כל הבריאה כולה, את כל ההוויה כולה, ובורא ומחדש את הכל, הוא הוציאנו ממצרים ונתן לנו את התורה. וזהו מצוות עשה. שכתוב, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. ופירושו, תדעו ותאמינו כי יש לעולם אלוקה המשגיח שהרי הוצאתיך מארץ מצרים. זה הציטוט מספר החינוך שמביא כאן ביור הלכה שזה החפץ חיים. גם הרמב״ם כאמור פותח במצווה הזאת. יסוד היסודות ועמוד החוכמות שהכל ניצב עליו, כל התורה כולה על היסוד הזה. לידע שיש שם מצוי ראשון והוא ממציא כל נמצא. הוא ממציא כל מה שנמצא, כל מה שאנחנו, כל המציאות שאנחנו חיים במקורו בבורא. זה יסוד כל האמונה. וכל הנמצאים, משמיים וארץ ומה שביניהם, לא נמצאו אלא מאמיתת אימצאו של הבורא, שהוא הוציא אותנו ממצרים, נתנו את התורה, עושה את כל, את כל הבריאה כולה. מי שיש לו את הדבר הזה, יש לו, אז צריך לשנן את זה בעל פה, את הרמב״ם הזה, אבל גם להתבונן, לא רק מספיק לשנן, אלא להתבונן בדברים האלה. וזה היסוד היסודות, כמו שאומר הרמב״ם כאן. מתוך שיש לנו יסודות, נבנה את כל הבניין על היסודות האלה. שיהיה לנו שבוע טוב, וחורף טוב, והכל ממי? ממנו, very good, יפה. למדנו מה. אביר תענה בלכה.